אני כבר לא זוכר מתי זה היה, לפי דעתי 6, אולי 7 שנים. הייתי באילת, היה לי חם ובאתי לקאזה דו ברזיל. למה אני חוזר לפה? בגללכם. 500,000 אנשים ראו את הביקורת הקודמת. מה אתם אומרים? הם באותה רמה? שלום. שלום. אפשר בבקשה לראות תו ירוק? את מבינה כמה דברים השתנו ב6 שנים? אני גם נכנס למסעדה עם מסכה, גם מבקשים ממני תו ירוק. אלוהים, מה קרה לעולם? כדור הארץ נהרס לנו. איך הבשר פה אבל? תוצאה. כן, נשאר אותו דבר? אפילו השתפר. באמת? בבקשה. אוקיי. שלום, מה נשמע? בסדר. טוב, יש לך 2 תפריטים על השולחן, יש לך את התפריט של העסקיות שלנו ואת התפריט הרגיל. אתה יכול לבחור לך כל מנה. מה השתנה מלפני 6 שנים? לא נראה. מה השתנה? יש לך כאן את כל הסוגי בשר, יש לך אפשרות ל9 סוגי בשר, 11 סוגי בשר. אז היה לי 11 סוגי בשר, פעם הנה, הקודמת. זה המנה האותנטית, הברזילאית שלנו. או את 14 סוגי בשר. 14? זה בעצם הפרימיום שלנו. לא, מה, אבל זה לא לבן אדם אחד. זה לבן אדם אחד, אבל זה חוויה. רגע, אבל זה כאילו עם אותה שיטה של הרמזור? כן, יש לך את השיטה של הרמזור. אנחנו רוצים לחזור על מה שהיה פעם אין שעברה, בעיה. זה היה 11. אני ממליצה לך לקחת גם כוס יין ב-19 שקלים. איזה יין זה? היין הבית זה גם המרלו. אוקיי. ממש מחיר משלם יפה. את זה. ומה אני מקבל לשתות? אתה מקבל עם התפריט של העסקיות כוס יין הבית. בכמה? בראשונה זה מגיע לכם בתפריט עסקיות, השנייה זה ב-19 שקלים. פעם זה היה 18, טוב, בלבלת אותי, אני צריך להסתכל בארכיון עכשיו. יאללה, אז הולכים על ה-11? סגור. רגע, ואת? הנה הרמזור. הנה הרמזור, כשהוא ירוק אתה מקבל בשר, כשהוא אדום אנחנו עוצרים. ואנחנו נשתה גם מים מינרליים מוגזים. אין בעיה, בסדר תודה גמור. רבה. תהנה. תודה. אני פה רואה את הבשר של ברקע. בבקשה, זה הכוס יין שלך. תודה. קצת חם היין. מאיפה הוא בא? לא ממקרר עינות. יין אדום, בעיקרון, לא צריך להיות בתוך מקרר ים. הוא אמור להגיע בטמפרטורת החדר. התחלנו עם הסיפור הזה. באיפה? באילת? לא, מה פתאום, הוא נמצא כן במקרר יינות. נו, אבל אמרת שהוא לא ממקרר עינות. לא, במקרר יינות, הוא לא במקרר רגיל. ברור, של 14 מעלות, אבל כן. זה לא 14 מעלות. תמיד. אני למדת את זה. זה חם, זה חם. אז אני אחליט לך. אבל נבהלתי, חשבתי שאת רוצה להביא לי ב30 מעלות את היין. זה המנות פתיחה שלנו, יש לך כאן לחם פרנה. יודעת מה אמרתי בפעם שעברה? אלה המנות פתיחה שלנו. אם יש לכם ספק, לא הולך לגעת פה בשום דבר. לא הולך לגעת בלחם המפתה הזה. זה סלט הבית, רוטב וינגרט חרדל, יש לך פה תפוחי אדמה, אורז לבן, וצ'ימיצ'ורי כמובן. תודה רבה. כיף. זה מכירה אותו? הוא קר. הבאנו לך יין. תודה רבה. בכיף, תהנה. היא תפסה אותי אוכל, למרות שאמרתי שאני לא אוכל. זו הטמפרטורה. שלום, צהריים טובים, שמי בריין, אני אהיה פסנדור שלך. ספציפי לאנטריקוט אני צריך לדעת את המידה עשייה. מידיום. נתחיל עם האנטריקוט? זה מחכה לך פה הירוק. מצוין, אני לא ירוק, אפשר להתחיל. כן, בדיוק. פה יש לנו פיקניה. אתה יודע שפעם לא היו אוכלים את זה בארץ? וחושבים שזה נתח לא חשוב? אל תתבייש. זה בשר זול אבל מאוד איכותי. כבר לא זול לצערי, מאז שגילו בישראל שאנשים רוצים את זה, זה כבר לא זול. תודה רבה. בתאווה. אני חושב שגם פעם שעברה התחלתי עם זה שהייתי מרוצה יש לי דז'ה וו כל הזמן שאני כבר לא יודע להחליט. מה שקורה פה זה בדיוק מה שקרה אז, או שאני סתם מדמיין. נגדיר זאת כך, 1-0 לקאזו דו ברזיל, מסעדת הבשרים, כי הבשר הזה בינתיים מצטיין בתיאבון לי. מה זה עכשיו? פה יש לנו ממיניה, ירך אחורי של עגל, ממיניה. ממיניה? יכולים חתיכות דקות, שיהיה לך יותר קל ללעוף. אתה ברזילאי? כן. פעם האחרונה שהציעי פה את הביקורת לא הייתי בברזיל, אבל עכשיו הייתי שם מאז 3 פעמים. אני מת על המדינה שלך, ויש לכם נשיא מטורף. אתה יודע את זה? כן. הוא כאילו רוצה שכולם ידבקו בקורונה. טוב שאתה פה, מתי עלית? 2005. ניצלת. שתיים אפס. במסעדה.
וכאן יש לנו אנטריקוט, סטייק, קונדנסיה מידיום. מידיום. אחד אחד. תודה רבה. בשר ארץ ישראלי, מה זה אומר? בדרך כלל עגל. טוב, זה בצבע הנכון, במידה הנכונה. טוב, אני מאוד נהנה בינתיים. מה נשמע? איך היה הסטייק? תוריד את המסך, פתאום אני קולט שאני לא יודע אפילו איך אתה נראה. בתור שלום לברזילאים. שלום. איך היה לך הסטייק? מידה עשייה סבבה? המידה הנסיעה הייתה סבבה, את עכשיו אתה תדע בביקורת. טוב, ירוק, הלו. נו, כן, לא סבבתי. מה זה, אוללה. קבל אסדו, אסדו רק שנומס בפה, כמו מרגרינה. וואי וואי. אמרנו שיש לנו 11 סוגים. נכון, התחלנו עם פיקניה, ואז ממיניה, דחיקות, וזה הרביעי. רביעי, אסדו. מחכה לי כל כך הרבה? נכון. אבל סבבתי לאט, כבר. תשים את מה לאט המשחק. לאט? עושים בלוק, עושים אדום, אדום. גולשים אדום. לסיפור. אדום. טוב, האמת שבאסדו קשה לטעות, כי אסדו זה הכי קל להכין. גם אם תכניס נעל הוא יהיה טעים. אז על זה אנחנו לא מודדים מסעדה, אבל טעים. חבר, איך היה לך אסדו? אמרנו, בביקורת. בביקורת. מה זה? פה יש לנו פרגיות בעין לבן, דבש ופיה. כן, זה רק אחת. האמת שזה מוזר, כאילו, אתה מצפה לקבל נקניקייה ופרגית בתחילת הארוחה, לא אחרי כל הבשר הזה, מי רוצה עכשיו עוף? עוף, מתוק, פחות הטעם שלי. פה יש לנו נקניקיות בשר בקר, שוריסוס, מלוות עוף בעין אדום, אתה אוהב? אך לב אחד, לב אחד. לחסרי הלב. השארתי מקום בשביל זה, אתה רואה, הפרגית טעמתי ביס, לקחתי לב אחד, לבבות זה מזכיר לי מעורב ירושלמי, לא רוצה. שוריסוס, כן. באמת חריף. אבל שוט קלה. תשמע, אני כבר אין לי מקום, אני רק לוקח את זה ואני טועם. אין לי מקום. אבל זה טעים. יש לנו ירוק, זה טוב מאוד. כנפיים בהוטב שלי מתוק. אתם הולכים אחורה, אתה מבין? מי רוצה כנפיים עכשיו? תן עוד אחת אבל. בטח. מה אתה חושב? אתה עם חוסך כנף עליי? אחד, עם כנף אחד אי אפשר לעוף, נכון? למדת את כל הסלנגים הכי גרועים של הישראלים. נשמע כמו בצבא עכשיו, בגולני. בתיאבון. תודה. למרות שהייתי בגבעתי. אתה רואה? לא טעיתי כל כך הרבה, אותו דבר. גולן, גבעה. צריך להתלכלך איתן עכשיו. נאכל ככה. וואו. מזכיר לי כנפיים מיתולוגיות. באיזה מסעדה בתל אביב, לא ניכנס לשמות. 19 שקל? הכוס השנייה ב-19 שקלים. אתם כאילו... נכון, צריך להגיד 19 גם. אדום. כבד עוף עם בצל וחיבת שרי. יש כאן כבדי עוף עם בצל מטוגן. טוב, אמא שלי תשמח קצת ברזל. פעם קודמת שקיבלתי את זה, תשים. אמרתי שאמא שלי תהיה שמחה, אבל אחרי זה, אתה יודע, נזכרתי, כי היא הייתה מאכילה אותי את זה בכוח כשהייתי ילד. אז אמרתי, תהיה הברזל והזה. ואז נזכרתי שאני שונא את זה. אמא זה בשבילך. מה שחסר לי זה רק הטרד, אם אנחנו חוזרים לילדות, של פופאי בקופסאות שימורים. טוב, נו, ברזל. גם את זה הם עושים יותר טוב מאמא שלי. אוי. מה אנחנו אוכלים? בוליניו, גסיסה ברזילאית. של בשר בקר? כן. בתיאבון. תודה. אין מקום. טוב, זה די הזוי להביא לי קציצה עכשיו. אני גם מקווה שזו המנה האחרונה, כי אני כבר איבדתי את זה. זה מזכיר לי קבב. ממש קבב. אוי. בבקשה, מגבון. לא מגבון, אני צריך מיטה, סל, יש מלון. לנו פה למעלה, מיטות. כן, מה? מגיע לך את הפאבה שלנו, זה הקינוח האותנטי הברזילאי. מה, איזה קינוח? פאבה.
מה זה? פאבה, זה שכבה של ביסקוויטים עם קוקוס מעל. מה עם הפחזנית שהייתה פה פעם? כבר אין לנו אותה. תודה לאל. באי לעשות פו ולהעיף פה את כל הסוכר, ואני אתאפק. זה נראה לי מסוג המקומות שממש לא צריך קינוח אחרי כל הבשר הזה. נראה לך שאני מסוגל לאכול, איך אמרת? פאבה. פאבה? בבקשה. מה זה הדבר הזה? זה הקינוח שלנו. מברזיל? כן. תקראי לחבר הברזילאי שלנו. קורא. אני רוצה לשאול אותו כמה שאלות. אני חייב לשאול אותך. כן. אני לא זוכר את הדבר הזה שהייתי בברזיל. פאבה זה קינוח ברזילאי. אתה נותן לזה חותמת האיכות של ברזיל? קינוח קלאסי ברזילאי. תודה. אז עכשיו אני אומר, קינוח קלאסי ברזילאי. תודה. אין לי מקום. אני לא איש של מתוקים בכל מקרה, אבל זה מחליק לי. בבקשה, זה תודה החשבון. רבה. 189 שקלים, פעם קודמת זה היה 150 שקלים, האמת. עם כל עליית המחירים יכלו לקחת יותר. מה שהכי מטריף אותי שיין 19 שקל. רק בשביל זה צריך לעבור לאילת לפי דעתי. אז מה השתנה לנו בכל השנים האלה שחלפו? נתחיל עם המלצר? מי היה מאמין? מלצר אמיתי מברזיל, וגם כשהוא מדבר אתה מרגיש במבטא ונהנה מההבנה. אבל חוץ מזה, הבשרים עצמם, במה שאני זוכר מהפעם הקודמת, הם הרבה יותר טובים, הרבה יותר עסיסיים. לא היה לי משהו רע לומר, אבל אני עדיין גם מבין שמדובר בנתחים לא הכי יוקרתיים, למעט האנטריקוט, אבל התענוג היה גדול ולי גם אין ברירה. אני מעלה את הציון 8 במדד שלנו.